שלום לכולם, סרטון קצר בנושא פילטר מים של מקרר LG, מה יש בפנים והשוואה שלו לפילטר שקניתי מאתר אלי אקספרס. יש לי את הפילטר המקורי שקיבלתי שקניתי את המקרר ועוד פילטר שקניתי מאלי אקספרס והתקנתי אותו, ואחרי חצי שנה פתחתי את שניהם שתוכלו לראות מה יש בפנים. הפילטר מאלי אקספרס נראה מקורי לחלוטין, לא ראיתי שום השוואה שיש שכתוב עליו שזה חלופי או משהו. תוכלו לראות בסרטון את ההבדלים ביניהם. שלום, אלו שני פילטרים של LG, במקרה הזה זה מקרר נוק נוק. זה הפילטר המקורי, אתם רואים בראשון ל-11-23 שמתי אותו, אחרי שעברה חצי שנה החלפתי אותו בפילטר אחר, שמתי את זה בצד. זה פילטר שקניתי מעלי אקספרס, אוקיי? ואחרי שעברה עוד חצי שנה, פירקתי והחלטתי לחתוך אותם, לראות מה יש בפנים, ואם יש הבדל בין הפילטר הזה שקיבלתי אותו יחד עם המקרר, לא קניתי אותו מהם, וזה פילטר שקניתי מעלי אקספרס. אני בכוונה, כדי להבדיל ביניהם, צבעתי פה באדום, אבל בעיקרון הם נראים אותו דבר. יש קצת שוני בכיתוב, אבל הם אותו דבר. מה שעשיתי, ניסרתי אותו כאן באמצע. שמכיר את הפתח, ניסרתי אותו כאן על מנת לשלוף אותו החוצה, אוקיי? וזה שלפתי, ומה שיש בפנים, לא היו פה אבנים, לא היה פה כזה לכלוך, וזה הפילטר, פה אתם רואים אם יש פה נייר או קרטון, תכף אני אחתוך את זה, תכף נראה, פשוט לפני שאני חותך אני עושה את הסרטון. פה אתם רואים ניסרתי, אין פה הברגה או משהו שאפשר לשלוף את זה, אז פשוט חתכתי. נראה לי זה פשוט מוכנס ומודבק, אוקיי, בצורה כזאת, אוקיי. המים נכנסים, אני לא יודע בדיוק אם נכנסים מהאמצע או מהצד ואז יוצאים מהאמצע, אני לא יודע בדיוק איך זה עובד, אולי בזמות אם אני אברר את זה אני אבדוק, אבל בגדול הם נכנסים מאחד הצדדים, יוצאים מהצד השני. בדרך כלל מקובל שהשטח הגדול זה השטח שבו המים המלוכלכים ובפנים המים הנקיים, כדי שטח יותר גדול, אז סביר להניח שהמים נכנסים מהצדדים ויוצאים מתוך האמצע. אוקיי? אז זה מה שקניתי מהאליקספרס שהחלפתי אותו עכשיו, זה מה שהחלפתי בעבר המקורי שקיבלתי את המקרר. הוצאתי אותו, תראו, יש פה איזשהו יותר קטן. דרך אגב, שמתי אותו במקום, והוא עדיין הרטוב. זאת אומרת, המים לא התאדו, הוא אמנם היה בחוץ, אבל עדיין, המים לא התאדו. אוקיי, שימו עליו, חוץ מהפילטר עצמו שנראה אותו דבר, יש פה עוד איזשהו חתיכת בד, אני אקלף אותה תכף, שנוכל לראות מה זה. יש פה איזה חתיכת בד, נייר, אני לא יודע בדיוק מה זה, תכף אני אוציא ונסתכל. כשאני נוגע בו, אני טיפה מרגיש כמו גרגירים, לא יודע אם זה גרגירים של הבד או גרגירים של הלכלוך שהוא סינן, אבל אני מרגיש טיפה גרגירים ביד. נעצור את הסרטון, אני אחתוך את זה ונראה. אוקיי, טוב, אז אחרי שחתכתי את זה, אתם רואים, זה סוג של בד כזה, אוקיי? סוג של בד, חתכתי אותו, הוא גולגל בצורה כזאת, חתכתי אותו, אין לו עוד שכבה, זו שכבה אחת. שכבה יחסית עבה, אין לו עוד שכבה. עשו בצורה כזאת, כנראה מגולגל, כנראה פה זה היה מודבק, אוקיי? ובפנים למעשה עכשיו נראה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, פה יש איזושהי תוספת בפילטר המקורי, אבל אני לא יודע מה המשמעות שלה, אולי זה עוד סוג של סינון, אוקיי? עכשיו אני אנסה את אחד כזה, אני אנסה לפתוח אותו ונראה מה יש בפנים. אוקיי, אז אחרי שליסרתי וחתכתי גם, אז אפשר לראות, זה הפילטר המקורי שקיבלתי במקרר, זה הפילטר שהתקנתי אותו אחרי הפילטר הזה, אחרי חצי שנה, ועברה חצי שנה, שמתי אותו בצד וניסרתי אותו, אוקיי? זה הפילטר, כמו שאמרתי, המקורי, אז היה לו עליו גם את הנייר הזה, כמו שהראיתי לכם בסרטון הקודם. פתחתי את זה פה, אתם רואים, זה נשלף בחצי סיבוב, וזה למעשה הפילטר. פתחתי את החלק התחתון, לראות אם יש משהו, את החלק העליון, אז כלום, פשוט החומר נדבק למכסה, הוא מודבק למכסה איכשהו, אוקיי? וזה איכשהו נראה בפנים. לא יודע אם מצליחים כל כך לראות. אתם רואים את הקוטר שלו? כמו פילטר כזה, נראה לי מ... לא יודע איזה חומר זה, אבל נראה כמו
כמו פחם כבוש או משהו כזה. אוקיי? למעשה המים כנראה נכנסים מפה, פה שומרים את כל הלכלוך ויוצאים מכאן. אוקיי? אתם רואים את הקוטר שלו? זה הקוטר. מים באים מכאן, מגיעים לאמצע, מהאמצע ממשיכים את התהליך. אוקיי? זה הפילטר שמעלי אקספרס. עוד פעם, אותו דבר, מבחינה חיצונית אותו דבר, הנה המכסה, הנה החלק התחתון שלו שנכנס פה בפנים, זה הטיובה, שאמרתי, היא מרגישה כמו פחם דחוס או משהו, שהוא חומר, אתם רואים את הקוטר שלו פה? אוקיי? אז אם אני אנסה להשוות, אז את זה לא היה בפילטר של אלי אקספרס, ואת הקוטר הזה, בהנחה ששני החומרים האלה אותו דבר, הם גם נראים אותו דבר, אוקיי, אני תכף אבדוק את זה לעומק, אתם רואים? הקוטר פה יותר קטן מהקוטר פה. פה הקוטר יותר גדול, פה הקוטר יותר קטן. אוקיי, נראים אותו דבר, אותו חומר, אותה צפיפות, לא כל כך אפשר להיות בטלפון, אבל זה נראה אותו חומר, רק שהקוטר פה יותר קטן. פה הקוטר יותר גדול. מבחינת הקוטר החיצוני זה אותו קוטר כמובן, אבל הפנימי הוא שונה. לא יודע אם זה משפיע על הסינון או לא, אבל סבל להניח שאם יש יותר חומר אז יש יותר סינון. אני בכל מקרה לא הרגשתי שום שינוי במים. יכול להיות שלדעתי זה פשוט על האורך חיים שלו. הפילטר הזה מיועד לחצי שנה. יכול להיות שזה אולי אפשר להשתמש קצת יותר, אולי זה קצת פחות, אבל אני חצי שנה השתמשתי בו, לא הרגשתי שום הבדל בטעם, או שהלחץ יורד, כי בעיקרון אם הוא נסתם, אז הלחץ יורד. פה לא הייתה שום ירידה בלחץ, לא פה ולא פה. לא הגעתי לשלב שהלחץ יורד. או יורד משמעותית. אוקיי, אז זה מה שיש בפילטרים. פעם, זה רק החלק הפנימי פה, פשוט שתדעו שפתחתי אותו. ככה נראה בפנים, זה ככה, צורה כזאת. אז תשפטו בעצמכם. אני לא מומחה לחומרים האלה, ותשפטו בעצמכם מה אתם רוצים לשלם. 250 שקלים לפילטר אחד, או מקסימום 60 שקלים לפילטר מאליאקספרס. לעניות דעתי, לא דעה מחייבת, אני חושב שאין סיבה לשלם פה 250 שקלים. או 2.5 כמו שהם מוכרים. הפילטר מאליאקספרס עושה את העבודה מצוין. אם אהבתם, שמנו לייק, שתפו, הגיבו, ירשמו לערוץ בסרטונים בכל מיני נושאים. תודה.